האם אי פעם אפשרת לעצמך לקום ולצאת מהבית ומהאזור נוחות שלך ולפגוש את עצמך בטבע, אולי כמו שאף פעם לא פגשת? מפגש אותנטי וחווייתי דרך כל ששת החושים שלך, דרך חוש הראייה, דרך חוש השמיעה, דרך חוש המישוש, דרך חוש הריח, דרך חוש הטעם, ודרך החוש השישי. לצאת מהבית ולבוא ולאפשר לכל החושים שלכם לחוות, להשתחרר ולנוח, אבל באמת.